חמוד כפרה עליך, אני מתוק. אוש, למה? תן לו להתפרע. מאוד פוטוגני. נו, עכשיו בוא נראה מה הוא עושה. נדב, תדריך אותו. תן יד. שימי, תן יד. לא, הוא רגע, תן יד. כן, נו, איזה מתוק. זה דולר לתמונה. אתה זוכר שיפנים ביקשו מאיתנו לצלם? שימי, שב. שימי, שב. זה חוסר משמעת. אני לא אפרסם את זה. לא, בואי, אני אצלם אתכם, תשבי לנו פשוט. לא, אבל זה וידאו. אז איך עושים תמונה? רגע, תכף, בוא נעשה קודם וידאו. איזה חמוד הוא, יואו. שימי בעדינות. איזה חמוד. כבשה הוא נראה כמו הזה. איפה הקונג? שימי? איפה הקונג שלך? הנה כאן. איפה הקונג? איזה כן. איפה עצם? לא, תעשי לו, תביא לי יד שנייה, כי... תביא יד. תן יד. שנייה. לא, יד שנייה. יד שנייה. שימי יד שנייה. תביא לי יד שנייה. יד שנייה, שימי. יד שנייה. עכשיו נשיקה. נשיקה. טוב, הוא עכשיו בארצה. איפה קונג? יואו, זה כאילו מתוק זה. אני הורג אותי שאתה אומרת לו, איפה קונג? ואיזה פתאום מסתכל על החברה. אמרת קונג? אמרת קונג? תביא לה נשיקה, שימי, תביא נשיקה. לא לי, תביא לה נשיקה. חמוד. אתם רוצים להוריד את זה עכשיו עליכם? אוקיי.